שמירת הלשון ורפואת הרב מרדכי. האם מותר לספר לשון הרע על חילונים? במשנה ברורה, בחפץ חיים הוא אומר שמותר ומצווה לדבר לשון הרע על אפיקורסים ולגנותם. רשעים וכו'. זה אחד משני המקומות שרבינו הרב צבי הביע צער שהחפץ חיים כתב. הוא אומר מרוב דקדקנות בהלכה, ואם היה מוותר יותר טוב. זה ואורך החצאית לנשים שהוא כתב עד מתחת הברך ולא כתב עד הרצפה. לגבי אגב החצאית, כמעט כל הפוסקים אומרים עד הרצפה. המשנה ברורה הוא דעת יחיד, עם עוד אחד. וגם, הרבה אומרים שזו אי הבנה בדברי המשנה ברורה. פעם כתבתי על זה מאמר, אספתי גורנה לדברי רבותינו שאומרים שזו אי הבנה. תלוי איפה אתה שם את הפסיק. שגם הוא אומר שצריך עד הרצפה. המחלוקת היא צריך לעשות את השוק. האם השוק זה מעל הברך או מתחת הברך? כל המקורות זה מתחת הברך. מעל הברך זה נקרא שוק, אלא זה נקרא ירך. אבל זה לא הנושא שלנו. הנושא הוא לגבי חילונים, כופרים, אפיקורסים למיניהם. רוב הפוסקים אמרו שאסור, כי יש להם דין תינוקות שנשבו. אפיקורוס זה אדם שרוצה להרוס את התורה. חילונים לא רוצים להרוס כלום. כדי להרוס צריך לדעת מה כתוב, הם לא יודעים מה כתוב. לכן הם תינוקות שנשבו, כבר כתבו על זה גדולי ישראל, בגרמניה, ששם היה מלא כופרים ואפיקורסים ורפורמים, תינוקות שנשבו. המקור, בגמרא ידוע, מה זה תינוקות שנשבו. אדם, חילל שבתות הרבה. עשה מלאכות הרבה ושבתות הרבה, והוא לא ידע שבכלל יש שבת. אז זה היעלם אחד, צריך להביא קורבן אחד. אומרת הגמרא, איפה הגרלת בן אדם? לא יודע שיש שבת? כן. תינוק שנשבע בין הגויים. הגויים תפסו תינוק, ואיך יכול לדעת? הרמב״ם הלכות מאמרים פרק ג' הלכה א', אומר הוא הדין, מי שגדל אצל הקראים. אותו דבר צדוקים ויתוסים קראים, הראשונים אפיקורסים, מורידים ולא מעלים, אבל הוא ככה חונך, איך הוא יכול לדעת? אז אמר הרמב״ם הרחיב. שגם לו יש דין תינוק שנשבע. מה זה משנה הוא נשבע אצל הגויים, או מה זה משנה הוא נשבע אצל כופרים, אז זה החינוך שלו. ולכן יש לו דין שוגג, אנוז, הרב קוק באגרות, אנוז. אנוז על ידי שפרה בישה של רוח הזמן.
הוא הנוזל לרועד הזה. אגב, והוא עדין, מי שקיבל חינוך דתי וזרק. מה שנקרא דתלש. גם הוא יש לו דין הנוס. הנוס זה על ידי שפרה בישה של רוח הזמן. רוח הזמן שנושבת ומקלקלת את כולם. החינוך שהוא קיבל זה לא הכל. ארבע גורמי חינוך הידוע. ההורים, בית הספר, תנועת נוער והרחוב. הרחוב זה מכלול ההשפעות הדיפוזיות, הערפיליות. הרדיו, העיתון, הטלוויזיה, האינטרנט, זה השפעה יותר חזקה לפעמים משלושת ההשפעות הראשונות. ולגלל זה הוא מבולבל, אז יש לו דין תינוק שנשבע, יש אומרים הוא שוגג, יש אומרים הוא אנוס, על כל פנים, מסקנה, אסור לדבר לשון הרע על חילונים, על אפיקורסים, על כופרים, על כל האנשים האלה. כן, מי רצה לשאול? מה הסברה של הרב סיודה? הרב סיודה אמר דבר אחר. היה אפשר לוותר. לא כותבים, לא חייבים לכתוב כל ההלכות. מי אמר שיכולים לכתוב את הכל? אסור לשקר בשם הלכה. אבל לא חייבים בכל ספר לכתוב כל ההלכות. זאת מה שטען הרב סיודה. כן, מי רצה לשאול פה? תראה, המקור זה באמת אנוס על ידי יצרו. אבל זה רק הקדוש ברוך הוא יכול לשפוט. אם הוא אנוס על ידי יצרו או לא. הרי המקור, שאדם, לא אומרים לאדם חטא כדי שיזכה חברך. אז יש לו שפחה גויה, והיא מפתה אותו. כי היא לא נשואה, וזה וזה. האם זה נקרא שוגג או מזיד? נפקא מינה, לשחרר אותה. מזיד, לא שוגג, כן. אומרים, התוספות הוא אנוס. הוא אנוס על ידה. אי אפשר לעמוד בזה, עם שפחה שמסתובבת בבית, מהבוקר עד הערב, איך אפשר לעמוד בזה? לכן, שחרר. אותו דבר אומר הרב קוק, הוא אנוס על ידי רוח הזמן. כשהייתי קטן ילד, למדתי שיר של ביאליק. כולם נשא הרוח, כולם סחף האור, שירה חדשה, את בוקר חייהם ירנינה, ולנין את לבד נותרתי, והשכינה אף היא, עליי הורידה, כנף ימינה שבורה, אלא משהו כזה. הרב סיודה לא השתמש בביטוי. תינוקות שנשבו, השתמש בביטוי, מבולבלים. הוא מבולבל. מבולבל על כל הראש. עכשיו, הדין הזה, אגב, הרמב״ם הביא את זה בהלכות ממרים. כלומר, צריך להתייחס יפה, גם החזון איש מביא לקרבם בבוטות של אהבה. אבל בהלכות תשובה, הרמב״ם לא מביא את זה. כופר, אפיקורוס, טק, טק, טק. אבל שם זה ריבונו של עולם. ריבונו של עולם יודע מי אנוס, מי לא אנוס, מי כופר, מי לא כופר. זה נושא אחר. הדבר עלינו, אנחנו לא יכולים לשפוט, אז תתייחס יפה. טוב. כן. לא
מתי? מתי אדם לא יהיה לפני שנקבע. זה הקדוש ברוך הוא יודע, אני לא יכול לדעת. מה נוסח התפילה בישיבה? תשובה, אין. כי זה מה שנקרא בפוסקים ליקוטאי. מלוקט. יש פה אשכנזים, יש פה ספרדים, יש פה ספרדים כאלה וכאלה, ירושלמי וטוניסאים ומרוקאים וזה. ויש אשכנזים כאלה, נוסח ספרד, נוסח אשכנז. ויש תימנים בלדים, ויש תימנים שמים, ויש תימנים אנטישמים, בלדים, ויש, מה אין פה? ולכן, כל שליח ציבור יתפלל כפי הנוסח שלו, וגמרנו. יש אומרים, זה מבלבל, תראה. אם השליח הציבור אומר ברוך שאמר לפני הודו, והודו לפני ברוך שאמר, וזה מבלבל אותך, אז אל תלמד בישיבה, כי הגמרא היא הרבה יותר מורכבת מזה. זה מבלבל אותך. אני אומר, אפילו גני ילדים, בכיתה א' ב', כל תלמיד, זה יבלבל. לומדים דברים הרבה יותר מסובכים ומורכבים, גם בכיתה א', לא למה, וזה מבלבל. אלא, כידוע, אדם יש לו יצר הרע לריב. צריך למצוא על מה לריב. אחרת, מה יהיה? מסכן היצר הרע של המריבה, צריך למצוא על מה לריב. מי שמבטל את הסיבות על מה לריב, צריך לריב איתו, כי הוא לא נותן על מה לריב. אני אוהב לספר את הסיפור. היה בית כנסת, כולם נוסח ספרד. והיה אחד נוסח אשכנז. יש לי ירצייט, יום השנה, רוצה להיות שליח ציבור. אין בעיה. אבל אתה מתפלל, נוסח ספרד, לא אשכנז. לא, זה נוסח שלי, אני אתפלל נוסח שלי. מספר שלך, אתה לא יכול להיות שליח ציבור, אתם חייבים לתת לי, ואתה חייב איזה מריבה נוראה חודשיים, בסוף כופפו אותו, הוא יתפלל נוסח ספרד. אבל לא היו בטוחים שהוא יעשה תרגיל ברגע האחרון. לכן היו שם בכוננות ג' לראות אם הוא יאמר יצמח פורקן אביקרב משיחל או לא יאמר. הוא אמר יצמח פורקן אביקרב משיחל. ניצחון מזהיר. אלא שבסוף התפילה הוא אמר, עבדתי עליכם. אמרתי יצמח פורקנה ויקרא משיחה, אבל כיוונתי, לא יצמח פורקנה, לא יקרא משיחה, לא בחייכון, ולא בחייך בוכון, ולא בחיי לכל בית ישראל. איי, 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 על מה? יש לאנשים לריב. כן, יש עוד ש... כן. מי שלא יודע מה, אגב, שכחתי לומר, זה לא רק הנוסח, זה גם העברה. העברה אשכנזית, העברה ספרדית, העברה ספרדית כזאת, העברה תימנית. כל אחד, וזה העברה שלו, וגמרנו, מה? לא, אי אפשר להבין. עכשיו, אם זה מבלבל ואתה לא יודע איפה לענות אמן, שתוק ותלמד, זה הרבה הרבה יותר מסובך מלסיים מסכת שלמה. ופעם הבא תדע, נו, באמת, וזה. דברים כאלה קלי קלות. פעם אמר לי אחד, שהיה לו ירצייט ואומר קדיש, זה מסובך. כי אחד אומר, יצמח פורקנה, לא יצמח פורקנה. ואחר כך יש להם הרבה מי שמעיה. אז הוא אומר, צריך מנצח. לא, וזה... יצמח פה, כאן הם קרב משיחי. יש שם הרבה. זה הכל. זה יפתור כל הבעיות, מנצח. אמן? לא? כזה? כן? גמרנו. מלבד של יר ציבור, יהיה מנצח בנגינות, והוא יסדר את הדברים. כן.
מה זה משנה? מה זה משנה? כן על הבימה, לא על הבימה. כשהיו רפורמים, התפללו דווקא על הבימה. הבימה הזאת היא באמצע? אני חושב, היא קדימה מדי. אסור להתפלל פה. כל פנים, הבימה צריך להיות באמצע. זה בגלל הרפורמים. רצו לעשות כמו כנסייה נוצרית, התפללו על הבימה. אז דווקא אסור להתפלל על הבימה. ידוע. אבל מה זה משנה? זה כל הדברים האלה. זה לא... זה סיבה לריב. אשרי עם שככה לא. במקום לריב על כסף, על כבוד, הוא רב על נוסחאות, זה ככה או ככה. והאם בקריאת המגילה אומרים זכר עמלק, בפרשת זכור, או זכר עמלק, זכר עמלק, או זכר עמלק. שמעתם? יש אומרים ככה, יש אומרים ככה, יש אומרים פעמיים. זה לא חשוב, כל הדברים האלה. זה ויכוחים חדשים שלא מוזכרים אצל הקדמנים. והיה בית כנסת אחד. צריך לעמוד פה בה, או לא לעמוד. מריבות כל שבת. חלק אמרו קומו קומו, ואחרים אמרו שבו שבו מריבות. היה בלתי נסבל. חיפשו את הכי ותיק בבית הכנסת. שיסדו את בית הכנסת, אתה זוכר אם עמדו או ישבו? אני כבר לא זוכר, אנסה לזכור מה היה שיסדו את בית הכנסת. בסוף הוא אמר, אני זוכר מה היה. רבו. לא, אבל זה לא נורא לריב על זה. איך זה הסיפור? קודם נענה לו, אחר כך הסיפור. יכול להיות, תראה, אם זה רמת שמפריע לו להתרכז, איך הוא לומד גמרא? גמרא זה פי אלף יותר מסובר. זה כל כך מסובר הדברים האלה. אפשר לחשוב, הודו לפני ברוך שמה, אחרי ברוך שמה. האשכנזים אומרים שאחשוורוש היה מתפלל נוסח ספרד. כי היום הולך מהודו עד כוש. כוש ביידיש, קיש, זה נשיקה. נשיקה ברוך שאמר, מהודו עד קיש. לא, זה הוכחה חזקה מאוד, שאפשר לחלוק עליה. אל תדעו, כל דבר שזיחה. אז כדי לעבור, לסיים טוב, נוצרי אחד אמר ליהודי, בתי כנסת שלכם לא מוצאים חן בעיניי. אתם בתפילה, צועקים, יש למרמז, אצלנו בכנסייה, שקט ושקט, מתפללים, וצריכים צועקים. ב', אצלנו בכנסייה, נקי מצוחצח, אצלכם נהיה מלוכלך. וגם הלוויות, אתם בוכים, מפריעים, אצלנו מכובד. אמר תראה. מה שאצלנו צועקים בתפילה, כי האל שלנו הוא זקן, שלכם הוא צעיר, שלנו זקן, יש לו בעיות שמיעה, אז אנחנו צועקים. עכשיו, מה שזה מלוכלך, כי האל שלכם יש לו אימא שעושה ניקוי, האל שלנו אין לו אימא שעושה ניקוי. ומה שאתה מעדיף את הלוויות שלכם על הלוויות שלנו, גם אני. יש עוד שאלות. תקופה של החפץ חיים, האפיקורסים היו באמת אפיקורסים. היו למדנים גדולים. ידעו ש"ס פוסקים ראשונים אחרונים בעל פה. אז איך הם היו כופרים? היו כופרים. עכשיו הכופרים לא יודעים כלום. הם לא כופרים, אומר הרדב"ז, כדי להיות כופר. צריך לדעת איך את החלק הסותר.
אתה לא כופר, אתה סתם אמרת, זה מה מרצים, לא יודע. אבל את, טוב, ודאי. היו משכילים, שהיו למדנים עצומים, התירו גויים לנגן בבית הכנסת בשבת, שבות דשבות במקום מצווה. אל תדאגו, גם החתם סופר ידע ללמוד מהזה. למדנים. יש הספר, בסמים ראש, שכתב משכיל אחד בברלין, הרב שאול לוין, והוא אמר שזה תשובות הראש. ועד היום הזה יש אנשים שחושבים שזה תשובות הראש. זאת אומרת, הוא היה כל כך למדן, כל כך ידע לשון הראש, אז יש מחלוקת. זה כן הראש, זה לא הראש. זה לא הראש. אבל יש שחושבים שכן. שהוצאות חדשות, שאומרים, הקדמה, 100 עמודים, שזה הראש. זה לא יכול להיות הראש, נו. למעשה, הפוסקים אומרים, מקבלים דבריו מצד הנאמר ולא מצד האומר. כי אם הראש אמר משהו, אתה מבין, לא מבין, פחד, הראש אמר. אבל אם זה הוא, מקבלים את הסברה, כן, אומרים את הסברה, לא. יש שם דברים שאי אפשר לבלוע בשום פנים ואופן. הראש שם כותב, הרמב״ם וריף, הם לא צודקים, הראש מותר לומר. הם אומרים שיהרג ואל יעבור על עבודה זרה, אבל בימינו זה לא שייך כי אין בית דין. מה זה קשור? בטלו מיתות בית דין, מה זה קשור? אתה חולק על הרמב״ם וריף? כן, כי הוא הראש. מצווה שגורמת צער לא חייבים לקיים. זה מאוד מודרני, כי זה רפורמי. כי התורה זה כיף. אז זה מצווה וצער. מניין לך? מצטער פטור מן הסוכה. מה זה קשור? זה בגלל תשבו ונתבר תדורו. מצוות מקיימים גם מזה קשה. אבל הראש אמר, הראש הוא יודע מה שהוא אומר. אבל אי אפשר להכחיש. שהוא היה למדן עצום. ויש עוד, אחד כתב ירושלמי, על לא סוכה לאיזה מסכת. וכולם חשבו שזה ירושלמי, לא ראש, ירושלמי. והיו ויכוחים בין הרבנים, וחלק אמרו שזה בסדר, חלק אמרו שזה לא בסדר. הרב ארנטרוי, רבה של מינכן, אמר שזה ירושלמי. אבל הוא טעה. אבל בישהו סבא רבא רבא של אשתי, אני אומר אשתי, הוא טעה, למה טועה לפעמים? יש לי אסוחת. הוא טעה, זה לא נכון, זה ירושלמי מזויף. אבל כדי לכתוב ירושלמי מזויף ולפיל בפח את הרב חנוך ארנטרוי ממינכן, צריך להיות למדן גדול. עכשיו, איזה אפיקורסים, לא יודעים כלום, איזה עמי הארץ וגיעים. טוב, שאלה אחרונה. אם נעלה אנשים עם חברות כדותיות, זה לא יפה לנו לעשות את זה שאנחנו שיבת סליחה? לא. אם העברות מה? גלותיות. העברות גלותיות. הבעיה היא, מה ההעברה הגלותית? כן, אדם אומר, לא יודע מה, ברוך זה גלותי? מה זה קשור גלותי? איך אתה יודע איך שלמה המלך התפלל? איך הוא התפלל? אמר ברוך או ברוך? אולי הוא אמר בוריך, כמו בגליציה המערבית? בוריך חתו. איך אתה יודע? אין לך הקלטות. זה אחד הדבר אני יודע, שיבולת סיבולת. אתה לא יודע מה המבטא הנכון. משהו ברור. כל המבטאים מוטעים. זה ברור. כי לא יכול להיות שתו, דגש, אם דגש ולא דגש, זה אותו דבר. זה לא יכול להיות. כמו הספרדים. מוטעה. וזה לא יכול להיות שאלף ועין, זה אותו דבר. אשכנזים, מוטעה. וזה לא יכול להיות שגימל זה ג'י, כמו תימנים. כן עברות כפולות. מוטה. קיצור, כולם טועים.
זה לא יכול להיות שקמץ, זה כמו פתח, כמו הספרדים, לפח. זה לא יכול להיות שקמץ, זה כמו חולם, כמו אשכנזים, לפח. רד"ק, ספר המכלול. כשאתה אומר פתח, תעשה פה כמו פתח. אה? כשאתה אומר חולם, תעשה פה כמו חולם. או כשאתה עושה קמץ, תעשה פה קמוץ. או. אה? או. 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 כבר שמעתם יהודים שאומרים קמץ או? או. פרסים ובוכרים. ספרדים, שלום. אשכנזים, שלום. פרסים, שולום. שולום. זה באמצע. יש, איך הרומאים הבינו? מטבעות יהודה קפטה, יהודה שבויה, קפטה יהודה ולא יהודו. הוכחה מהרומאים. אבל יש כתב יד רומאי שהוא כותב יהודה, A או אחד בתוך השני. כלומר, הוא שמע דבר בין A ו-O. סיכום, אף אחד לא יודע. ולא יכול להיות שבית וו זה אותו דבר. אז למה אתה לא אומר וואו? מה? גלותי אחד? זה לא יכול להיות. אותו דבר. ולא יכול להיות שרש עם דגש או בלי דגש זה אותו דבר. אבל זה אף אחד לא יודע. בגד כפת, רר. גם עם דגש. אף אחד לא יודע. השתבשו בגלל העמים מסביב. לכן, כשיבוא המשיח, נגיד לו שלום המשיח. ואם הוא עונה, שלום, שולום או שולום, אז נדע אם הוא המשיח או לא. כי לא יכול להיות שהמשיח הוא לא מהעדה שלי. זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. ואם המשיח, חס וחלילה, השם ישמרנו אתיופי, אוי ואבוי, זה לא, זה בדיוק, ברור, משיח שקר, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא יכול להיות, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא צבע. שאלה אחרונה. פעם הרב אמר לי שיכול להיות שכבר מההתחלה, כבר מהשבטים, היה כבר הבדלים בין ה... האריז"ל אומר שהיו הבדלי נוסחאות בין השבטים. ראובן, שמעון, לוי, 12 נוסחאות, על פי 12 חליפות שם י"ג ו"ק. יכול להיות שכולם נכונים, שכל שבט היה נוסח תפילה אחרת. יכול להיות שכל שבט אחד נגלה לאשכנז, אחד נגלה למרוקו ואחד נגלה ל... אנחנו לא יודעים, זה בלגן. ואיטלקים זה נוסח מורכב, אשכנזי ספרדי. ראיתי פעם, מישהו נתן לי מתנה את הסידור של הרמח"ל, כתב יד שלו, לא, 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 צילום. זה מעורבב אשכנזי ספרדי, האיטלקי. מעניין. כי זה גם אשכנזי, גם ספרדי, גם אירופה, גם מנגנזים. מה אתה יודע? הקיצור, לא לעשות מזה עניינים, כל אחד יתפלל כמו אבותיו, וגמרנו. היה תלמיד בישיבה? הוא אמר לי, גיליתי, אבותיי לפני 400 שנה היו אשכנזים ואני ספרדי, אני חייב לחזור להיות ספרדי. אמרתי, כן, אז אני מתאבד, לחזור להיות אשכנזי. פיקוח נפש, דוחה אשכנזי. אז הוא המשיך להיות ספרדי. התרגל 400 שנה, נו. עשו מחקרים, משפחות. טוב, עד כאן. אספקה או אספקו? הוא אמר אספקה, רק הספרדים יבואו. אשכנזים לא. אבל הוא גם לא אמר אספקה. גם